יש בעולם שלנו איזה מין קטע כזה שקוראים לו שעטנז, פרווה, מן הגורן ומן היקב. זאת אומרת, לעשות דברים מכאן ומכאן. זאת אומרת, אני רוצה להיות אחד כזה שבאמת קשור לתורה, קשור למסורת, אבל מצד שני לא יותר מזה. אני לא מוכן לקבל עליי עול תורה עד הסוף. אני רוצה גם לחיות כאילו הדתיים מתים. כן, אתם מבינים? אנחנו מתים, הוא רוצה לחיות, אנחנו עם הנשמה. תגיד לי רבותיי, בוא נהיה קצת אנשים חושבים. באמת, בוא נהיה חושבים. אני מבין את אותו בן אדם לרגע שלא תחשבו שאני לא מבין אותו. כולנו היינו בסיטואציות האלה בעבר, אין בן אדם שלא עבר את זה. כל אחד לפעמים מנקרות בשאלות במוח, ופתאום, תשמע, הוא רוצה גם את העולם הזה, כי זה מסנבר, וזה מושך, וזה ורוד, וזה נראה משהו משהו, וחבל להפסיד, וכל מיני מילים, חיים פעם אחת, וכו'. אוקיי. פעם הייתי בקופת חולים. לא האמנתי שבקופת חולים כולם חרדים. אתם יודעים מה היה כתוב שם? ממש מאמר של רבי מאיר מליז'נסק. עיניים, יש רק שתיים, צריך לשמור עליהם. שכי התחזקתי. הם התכוונו בכלל, כן, אתם מבינים, שלא תקצח משקפיים, שלא תהיה עיוור. אבל עיניים יש רק שתיים, צריך לשמור עליהם. איפה אתה מסתכל? איפה אתה מסתכל? רבותיי, תדעו לכם, האדם יש לו את העניין הזה, וזה נורא והיום, של שוחד. והשוחד יעבר עיני חכמים ויסלב דברי צדיקים. אנחנו משוחדים ממה שאנחנו רואים. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אל תחשבו שזה רק עניין של נשים. העיניים מושכות את האדם להרבה דברים. כל קנאה של איש מרעהו זה מתחיל מהעיניים. אתה יכול לקנות במישהו שלא ראית אותו? אתה לא יכול. אתה יכול לרצות משהו שלא ראית? אתה לא יכול. הכל מתחיל מהעין של האדם. עין רואה, לב חומד, כלי מעשה גומרים. והאדם מצד אחד הוא יודע את המחויבות שלו, הוא יודע מה זה תורה, הוא יודע מה זה הבורא יתברך. הוא יהודי! הוא גדל בבית עם ערכים, פחות או יותר כאן ושם, מסורת קצת יותר, קצת פחות. היה בבית כנסת, רואה מה זה כיפור, ראש השנה, ראה קצת שבתות. ראה פה, ראה שם, ראה! אבל מצד שני, אבל הוא גם ראה, הוא ראה דברים רעים גם בחוץ. הוא ראה כל מיני דברים שמושכים לו את העין. מצד אחד, לנטוש את התורה הוא לא רוצה. אבל מצד שני, הוא גם לא רוצה לנטוש את הדרך השנייה. הוא רוצה להיות בגדר תובל ושרץ בידו. גם זה וגם זה, מזה ומזה אל תנח ידיך. וצריכים לדעת רבותיי שזה וזה ביחד, זה פשוט לא הולך. פשוט לא הולך. אליהו הנביא, כשהיה בהר הכרמל, הוא מוכיח את עם ישראל על שיהיו עובדים לבעל, ואומר להם, תראו, אם הבעל הוא האלוהים, נלכו אחריו, תחליטו באיזה צד אתם, אל תבלבלו את המוח. אם הבעל הוא האלוהים, עד הסוף. לא בית כנסת, לא שבת, לא ברית, שום קשר. ניתוק מוחלט. ואם השם הוא האלוהים, לכו אחריו, אבל עד הסוף. אין שום קשר לדברים האחרים. אבל אליהו צועק להם, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? פעם פה ופעם שם. פעם פה ופעם שם. מה זה? אין לכם חוט שדרה? אתם לא מבינים מה אתם רוצים מעצמכם? אתה לא יכול לרקוד על שני חתונות. תראו לעצמכם, אחד הוא גם בחיזבאללה וגם בצהל. זה לא פה ולא שם, כאילו משוגע לגמרי. אלה מול אלה זה מלחמה. בעל זה נגד הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא זה נגד בעל. איך ילך? וזה רבותיי אחד הדברים הכי נוראים שיכולים להיות בעולם. והכי מצחיק,
מילא אתה יודע שאתה לא בסדר, מילא אתה מבין שזה טעות. אני רוצה להסביר משהו. אני חושב שאני כנראה לא מובן היטב, אז אני חייב להעביר את דבריי. אני לא מדבר על אחד שנמצא בדרך. אחד שנמצא בדרך והוא עדיין פה ושם, אז הוא בדרך, הוא לאט לאט עולה, בסדר. אבל אחד שהופך את זה לדרך חיים, אני מתכוון, שהוא יש לו גם כן פילוסופיות ואידיאולוגיות להסביר שבאמת צריך גם את זה וגם את זה. כביכול זה לא סותר, אתה יכול להיות חרדי וללכת לים מעורב, אתה יכול להיות דתי, אתה יכול להיות דתי ללכת לבריכה מעורבת, אתה יכול להיות דתי וללכת למשחקי כדורגל כאלה ואחרים, אתה יכול להיות כאילו פרווה שהוא לא פרווה, שעטנז כזה של תרכובת של שני דברים שלא מתחברים ביחד. זה כמו אחד אומר לך, הבשר הזה חצי כשר חצי טרף, המקווה הזה חצי כשר חצי פסול. אין דבר כזה. אין מציאות, רבותיי, של חצי חצי. זה או פה, או פה. אז אדם שלוקח את זה בתור דרך חיים, ויש לו איזה אידיאולוגיות ופילוסופיות והסברים, והשקפה מוטעת ומטעה את האחרים, טעינו וטעתנו. גם טעינו וגם טעינו אחרים. זה פשוט נורא והיום. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שתורה ועבירות לא הולך ביחד. אין דבר כזה. אין מציאות כזו. והנורא מכל זה שיש לך גם איזה הסברים לזה, ואתה מצדד בזה ואתה אומר שזה בסדר, ואתה דוגל בזה, גם להניח תפילין וגם לשמור שבת, דתי לדעתי, אני עושה מה נוח לי, הרב נוח, אני מן הגורן ומן היקב, מה נעים לי אני לוקח, מה לא אני שם בצד. אתם יודעים איך קורא לזה רבנו יונה בספר שערי תשובה? הוא אומר, אם אדם אפילו ישמור כל התורה כולה, תקשיבו טוב, כל התורה כולה, זה צדיק יסוד עולם, חוץ ממצווה אחת שהוא אומר, את זה אני לא עושה. את זה, חוץ מזו, שזו אינני עושה, אומר רבנו יונה, תדע לך, האיש הזה בן מוות הוא. זה הלשון שלו. הוא אומר, למה? שהרי ממור יאמר העבד לאדוניו, את כל אשר תאמר אליי יעשה חוץ מדבר אחד, הרי בן מוות האיש ההוא, שהרי שבר עול אדוניו מעליו והישר בעיניו יעשה. ברגע ששברת את עול האדון, אז כבר תעשה מה שאתה רוצה. אתה כבר לא שייך לאדון, אתה כבר נהיית אדון לעצמך, ואדון לעצמך אפילו בדבר אחד זה כבר אדון לעצמך. פה אתה נקרא חיה ביתה, אומר רבינו יונה. ואם אדם ישמור כל התורה כולה אפילו, תקשיבו טוב, חוץ ממצווה אחת שאומר זו אינני שומר, חוץ מלאו אחד, חוץ מאיסור אחד, אומר רבנו יונה, הרי זה נכלל בכלל, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת. מי שאומר רבנו יונה מה זה, הוא לא מוכן לקבל עליו את כל דברי התורה חוץ מדבר אחד, נקרא ארור. הוא ממשיך ואומר, והרי זה, שמעתם פעם על המושג מומר? אחד אמיר דתו. אומר רבנו יונה, והרי זה מומר לדבר אחד, ואת פושעים נמנע וגדול עוונו מנסו. הוא נמנע עם הפושעים, זאת אומרת שמונים בשמיים פושעים ובתוכם, זה הכי מצחיק, שביום כיפור יש כאלה באים לבית הכנסת, אנחנו מתפלל, תראי להתפלל את העבריינים, הוא מסתכל לצד, הנה העבריין, מכיר אותו מהשכונה, זה עבריין, אתה עבריין יא אהבל, אתה עבריין, מה זה שעבריין צריך שרשרת? גורמת? מה, קעקוע של פופאי? רבותיי, הגמרא אומרת, מן דעבר דרבנן, תקשיבו טוב, מי שעובר על איסור דרבנן, שרי למקרה לעבריינה, מותר לקרוא לו עבריין. זאת אומרת, אחד אוכל תפוח רטוב, מרים אותו, מברך, אבל הוא לא מנגב אותו, הוא לא נוטל ידיים, כי דבר שטיבולו במשקה חייב לטילת ידיים, נקרא עבריין. יום כיפור, שהוא אומר, מטריד רטפת את העבריינים, צריך להגיד, עבריינים, I'm here, עבריין, בבקשה. מה אתה מחפש עבריינים, תגיד לי? אני חושב שעבריינים זה אנשים שבאים עם ארלי דיווידסון, עם ככה, יושב ככה מאחורה ועושה רעש בשכונה? לא, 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 זה לא הגדרה, זה בלבולי מוח. חבר'ה, עזבו את העבריינים של השכונות, יש עבריין בשמיים. אני מדבר לעצמי, אני לא בא לתת לאף אחד מוסר, רבותיי, יום אחד שאתה לא... כשאתה פתאום מתחיל לזלזל, תדע לך רבותיי, ראשית גויים עמלק. ראשית, תן לי רק את הראשית, תן לי פינה, תן לי להיכנס, אני אקרא אותך. אל תיתן לו פתח. לפתח,
חטאת, רובץ. הוא נכנס ורובץ, הוא נהיה בעל הבית. אנחנו צריכים לדעת אם יש תורה, יש אלוקים. השם אלוקים אמת, זה עד הסוף. לא חצי אמת. אני לא מכיר משהו שזה חצי אמת. אם זה אמת, אז לכו אחריו עד הסוף. למה אתה משחק? אם טלוויזיה זה דבר שהוא אסור בבית, למה אני אחזיק אותו? השם לא מסכים לזה. אז יש כאלה... איי, איי, איי. פעם היה לי אחד בשיעור, הייתי אוהב אותו. היה בכל שבוע על השיעור, ואני לא ראיתי דבר כזה. הוא היה נעול עם עצמו. הוא שומע את השיעור, הוא אומר לי איזה שיעורים יפים, והוא לא היה זז מילימטר. ביום אחד הוא עושה לי ככה, הוא ליד כולה. הרב, למשל, אצלנו בבית שנוהגים לראות טלוויזיה, נוהגים. מקום שנהגו, מסכת פסחים. נוהגים. אני יכול לשים את הטלוויזיה עם שעון שבת ליום טוב? איזה קושייה. אתם מבינים? באיזה פלפול יפה הוא הביא לי את זה. אני מסתכל עליו ואני אומר, ריבונו שלום, ברוך אתה השם משנה הבריות. תגיד לי, זה בן אדם נורמלי? והוא שואל את זה בשיא הרצינות ליד כל הקהל ביום שלישי ביהוד. בואי, מה הולך עם הבחור הזה? הכל בסדר, תכין במוח. מה אני אעשה? אני אבייש אותו? אמרתי, עוד שמה, זה אסור, שזה בעיות, לא שייך להפעיל טלוויזיה. אבל למה זה עם זה? זה עם שעון, ואנחנו, זה עושה לנו עונג חג. אתם מבינים? רבנו של העולם, הוא עושה שבת, הוא יושב עם הפיצוחים שלו, והוא נהנה מהחג עם הטלוויזיה. חיל רסק, אבל עד איפה? באמת, עד איפה, רבותיי? עד איפה אנחנו נהיה משוגעים? אתם יודעים מה הכי גרוע בעולם? חז"ל אומרים, ולירושלים אמרת לה, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. תראו, הקדוש ברוך הוא מקבל הכל. חטאת, עבית, פשעת, רצחת, עבדת עבודה זרה אנשים אחרים. את כל הדור במרכאות זיקית, עשית זיקוי הרבים, נתת לכולם לעבוד עבודה זרה. היית מנשה. הכל בסדר. אתה חזרת בתשובה, בוא הביתה. אבל אתה תקשיבו טוב. אבל אחד שעשה רק עבירה אחת. לא מלא. הוא לא הכתיב בעבודה זרה. רק עבירה אחת. הוא רק גנב. הוא רק, אני יודע, נפל עם איזה עבירה של נידה. והוא עומד על שלו ואומר, לא עשיתי כלום. עליו נאמר, מחשף ושעב לא יצליח. ועל השני, הוא מודה ועוזב ירוחם. אתה הודית? גם אם עשית עבירות הכי גדולות, בוא הביתה. קיבלתי אותך. הקדוש ברוך הוא שונא שקרנים, תדעו לכם. דובר שקרים, לא יקונן נגד עיניי. ולירושלים אמרת לה, הנני נשפט אותך על אומרך. על מה? על מה אני נשפט את ירושלים? לא על העבירות, על אומרך לא חטאתי. רבותיי, אין משהו יותר מעצבן ממישהו עומד מולך בעזות פנים. לא עשיתי כלום. בוא נו, הוא שבר את כל השכונה. לא עשיתי כלום. אני אומר לך, לא עשיתי כלום, מה אתה רוצה ממני? בא לך לרסק אותו, תגיד לי! במקום תעמוד, תגיד, סליחה, טעיתי, אני ממש מתחרט, דבר! נחשף ושאב, רבותיי, אצל הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, אין משהו בעולם שאפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא שונא כמו שקרן. והקטע הזה של עזות פנים הזאת להגיד לא עשיתי כלום, נחשף ושאב לא יצליח. רבותיי, תדעו לכם, זה נורא והיום, וזה מה שאני רוצה לומר לכם. תחפשו בכל התורה ותחפשו לי פעם אחת מושג שכתוב אצל הקדוש ברוך הוא מידע שהוא מדבר על עצמו בכעס כזה נורא והיום. לא תמצאו פסוק כזה, לא תמצאו. ראיתם פעם כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא לא סולח למישהו? לא. יש רק פעם אחת. בכל התורה כולה. על מי זה נאמר? על מה שדיברנו עכשיו. פרשת שבוע שלנו כתוב ככה. משה רבנו אומר לעם ישראל, אחרי שהם שמעו את כל הקללות, שבוע שעבר קראנו 98 קללות, צדיק חץ, חץ, זה כמו חץ בתוך הבטן. איזה קללות, אי מלא. מסכן, יש כאלה, הם לא מבינים. מישהו אמר לי, אתה לא מבין מה עשו לי, אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, נולדה לי בת, העלו אותי בפרשה של הקללות. איזה גבאי זה? אני לא יודע מה זה העלייה הזאת, העלו אותי דלקת, דלחת, קדחת, חכו. מה, תגיד לי, הוא נורמלי הבן אדם הזה? יש אנשים נבהלים מהעלייה הזאת. אתם יודעים מה הכי מצחיק אותי בחיים שלי? הכי מצחיק. לא ראיתי צחוק יותר גדול מזה. יש בן אדם לוקח פתק, וכתוב עליו רעל. לא קורא את זה. תשיש את זה, אימאלה. אבל את הבקבוק של הרעל הוא לוקח? שותה. תגידו, זה מטומטם או לא מטומטם? זה לא מטומטם, זה...
זה כבר עבר את כל הגבולות. לקרוא את המילה רעל הוא מפחד, אבל לשתות הרעל הוא לא מפחד. סתום. אני לא יודע איך להגדיר דבר כזה. אבל יש אנשים, לעבור על מה שכתוב בתורה, שמי שעובר על העבירות מקבל את כל הכללות שהתורה הבטיחה, הוא לא מפחד לעבור, אבל לעלות לתורה בכללות, תעלי אותי, אתה משוגע. רבותיי, הזוהר הקדוש אומר, אורייתא כולה, כל התורה כולה, שמה דקות שבריחוי. כל התורה זה שמות של הקדוש ברוך הוא. היה אומר אחד מגדולי האדמורים, אתם ראיתם יש מנהג שיהודים עולים לתורה, לפני שהוא מברך הוא עושה ככה, מקח את הטלית, מנשק, את האותיות בספר תורה. לפעמים, אתה עולה, וירא בלק בן ציפור, הוא מנשק את בלק. מה אתה סתום? פרעו? מה אתה מנשק את פרעו? מה אתה סתום? בלעם? לבן? מה אתה מנשק? רבותיי, פרעו בתורה זה שם קדוש. לבן זה קדוש. מישהו גבר פה למחוק את לבן מהתורה? עשר עוד אחד, כך, בוא נראה אותך, כך סכין תמחק. לא תעשון כן לשם אלוק, אתה אומר איסור. אסור לחוק ספר תורה. אסור לנו לגרום לפסול ספר תורה. כל עוד שמה זה קודש. אז עכשיו אם קוראים את כל המכות ואת כל הכללות, זה הכל ברכות. זה, אתה עלית לתורה, קיבלת ברכה. והפך אדוני אלוהיך לך את הכללה לברכה, כי ההפך אדוני אלוהיך ישתבח שמו לעד. אתה מפחד מהקריאה? תפחד מלעשות את מה שכתוב שם שמביא את המחלה. לא לקרוא. תקרא, לא יקרה לך כלום. תקרא, תבורך. תעבור על זה, אתה בבעיה. אבל אנחנו משוגעים, תסלחו לי על הביטוי, ממה פחדים? אנשים פחדים מסגולות. פחדים מכל מיני דמיונות. תגיד לי, אתה רציני? תעלה לתורה. בי מלאכים ימלוכו. אתה מפחד מברכות, מתורה, מתורה מפחדים? אתה הרי מברך על זה. ברוך אתה השם אשר בחר בנו מכל העמים. במה הוא בחר בך? ונתן לנו תורתו. שמה כתוב בתורתו? דלקת, קדחת, חרחור, שידפון, ירקון, גיהנם כתוב שם. מה אכפת לי? זה הכל טוב. ברוך אתה השם נותן התורה. תודה שנתת לי דלקת, קדחת וחרחור. שתבח שמך לעד. מה ברכת? אתה מברך על התורה, לא? לא, חוץ מזה. מברך על הכל, על זה אני לא מכוון. ואני אתה עד אחד סתום. מה הולך כאן? לא. אחים יקרים, לא. לא, לא רבתי. מה כתוב בפרשת השבוע שלנו בהמשך? איי, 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 אומרת התורה הקדושה, פן יש בכם איש או אישה, או משפחה, או שבט, אשר לבבו פונה היום מעים אדוני אלוהינו, ללכת לעבוד את אלוהי הגויים מהם. פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. והיה בשומעו את דברי העלה הזאת. העלה זה שבוע, משה רבנו משביע את עם ישראל לשמור את התורה, וכל הכללות האלה הרבצו על מי שלא ישמור את התורה. מי שלא ישמור אחד מדברי התורה, ארור. רבותיי, והיה בשומעו את דברי העלה הזאת והתברך בלבבו למור, שלום יהיה לי, לי זה לא יקרה, כי בשרירות ליבי אלך, למען שפות הרבה את הצמאה. מילים, רבותיי, שלום יהיה לי, מה הוא אומר? והתברך בלבבו למור, הוא מתברך בלב שלו. אני, יש לי לב טוב, אח שלי, יש לי, הלב שלי נקי. תשאל את כל השכונה איזה בחור טוב אני. תספרו לך עליי. מה קשור בחור טוב למצוות? בוא נאמר, לו יהי כי דבריך שאתה באמת בחור טוב. מה זה בחור טוב? בבן אדם לחברו, ומה עם בן אדם למקום? אתה שומר שבת, ואם אתה כבר חושב שאתה שומר שבת, אתה שומר אותה כהלכתה. אתה לומד הלכות שבת? אכפת לך מהשבת? אכפת לך מכבודה של השבת? אתה כבר שומר שבת כהלכתה, אתה מביא הבית העיתונים שאסור לקרוא בשבת, וזה חילול שבת, וזה אסור לקרוא אותם אפילו ביום חול. רבותיי, לקרוא בשבת, לא כל דבר מותר לקרוא. ממצוא חפצך ודבר דבר שלא את דיבורך של שבת כדיבורך של חול. הגמרא אומרת, בקושי התירו שאלת שלום בשבת. רבי שמעון בר יוחאי אחי, הגמרא אומרת, אביה להי סבתא שהייתה מדברת בשבת, היא אומרת לה, סבתא, שבת היום. אסור לדבר הרבה. אז מה? מה זה שבת? זהו, לא מדליקים אור, לא, לא, לא. איפה השבת שלנו? התפילין, איך הם נראות?
כשירות, לא כשירות, מונחות במקומן, לא מונחות במקומן. האם אכפת לנו הדברים הללו, חבר'ה, שזה חלק ממני, אני מרגיש מצווה מלשון צוותא. זה אני והוא, אני מחובר למצווה, צוות, ביחד, לא עוזב. עושה מה? והתברך בלבבו לאמור שלום יהיה לי. בואי נא לשרירות ליבי אליך, הלו, אני אומר לך, והתברך בלבבו, יש לי לב טוב, עזוב אותך מהכל, עזוב, הרב הכי גדול בלבר כאילו לב כמו שלי. יש לו מזל שאין לו לב כמו שלך, הוא היה נפח לבבון. איזה לב יש לך? אם היה לך לב, היית עובר על דברי הבורא התברך? איך אתה מצייר את אבא שבשמיים שאתה לא שומר על המצוות שלו? איך יכול לראות דבר כזה? שימו לב רבותיי למילים הבאות, זה הכי מפחיד בעולם. והתברך בלבבו לאמור שלום יהיה, כי בשרירות ליבי אליך, אני אעשה מה שאני רוצה. למען שפות ערבה את הצמאה. אני רוצה ליהנות, אני רוצה... שימו לב המילים הבאות רבותיי, לא תמצאו אותם בכל התורה, תחפשו כן. בלעדי, זה פרשת השבוע שלנו. שימו לב, לא תמצאו את זה באף מקום. לא יובה אדוני סלוח לו. כי אז יעשן אף אדוני וקנאתו באיש ההוא, ורב צבו כל העלה. הכתובה בספר הזה, כל הכללות. הוא מחה אדוני את שמו מתחת השמיים, והבדילו אדוני לרעה מכל שבטי ישראל, ככל עלות הברית הכתובה בספר הזה. שמעתם? אתם לא תראו כזה נוסח בחיים שלכם. כעס כזה קדול של הקדוש ברוך הוא, מה קרה? לא תראו רבותיי שאנשים עבדו עבודה זרה, כתוב כאלה מילים. אני אומר לכם, תחפשו בתורה, אנשים שעובדים עבודה זרה, לא תמצאו ביטויים כאלה. לא תמצאו אנשים שמגלי עריות כאלה ביטויים. פעם אחת אתם תמצאו את זה. על אותו אחד שבא עם הסברים ואידיאלוגים להסביר את שיטתו. יש לו משנה ארוחה בשיטתו. אח שלי, מותר. אל תדאג, עליי. מה עליך? עליך מה? רבותיי, תבינו. לקחת את התורה ולהפוך את התורה לשיטה אחרת ולהמציא המצאות, מותר, תעשה מה שאתה רוצה, מותר טלוויזיה, עזוב אותך ברבנים האלה, מותר האייפון, מותר האינטרנט, תגלוש, אש על הגולש, אח שלי, תגלוש באתר הזה, באתר ההוא, די באתר עדן, די בכל אתר ואתר, ילנה, הוא לא נולחון, אח שלי, לא יובה השם שלו, אח לו. עזוב אותך, נו, מגזימים הרבנים עם ההלכות שלהם בשבת, תעשה מה שאתה יכול. שומע לפעמים, אנשים חצופים, אני מדבר עם אנשים, לפעמים אני מדבר עם אנשים. אומר לו, תתחזק, לאט לאט, תעלה למעלה מעלה. פתאום בא איזה אח שלו, דוד שלו, איזה אחד, בלי כיפה, בלי כלום. תעשה מה שאתה יכול, עזוב מה שאומרים, תעשה מה שאתה יכול. אל תלחץ את עצמך, תעשה מה שאתה יכול. דע לך, השם מקבל הכל. האדמור מצוציק הגיע. איזה צדיק, הוא הפוסק. תגיד לי, אהבל. מה אתה מקשקש לו בשכל? אל תלחיץ את עצמך. אח שלי, בואי נה. אל תלחיץ את עצמך. אל תעבוד קשה. תשען עד 12. תעבוד חצי שעה, תביא 30 שקל הביתה. ותמות לאט לאט. תגיד לי, מה אתה מפגר? גם ככה אתה מדבר? תשמעו אנשים שמדברים על כסף פתאום. קח את עצמך לידיים. תשמע, אם לא תתעורר חבל לך על הזמן, אתה לא יהיה לך מה לאכול. איך אתה רוצה להתחתן ככה? אתה שומע אותו, אתה מתחזק. פשוט הבא שמולד. תראה איזה חיזוקים. הוא מגיע לתורה. תלחץ את עצמך. מה שאתה עושה זה בסדר. תמיד השם מקבל הכל. יום אחד, אני קניתי בזמנו דירה, לפני 23 שנה, 24 שנה, קניתי אותה שהייתה עוד על הנייר. השטח שאני גר בו היום, הכל היה שם הפלטה של חול. הכל היה חול. אין כלום. הייתי בא מדי פעם לראות את ההתקדמות של הבנייה, אתם יודעים, התלהבות, לראות מה קורה. יום אחד אני מגיע אחרי שכבר הבניין בנוי, ולקחתי איתי איזה בחור אחד שהיה, מגיע אצלי לשיעורים, קראו לו אבי. אמרתי לו, בוא נעשה סיבוב לראות מה קורה. נסענו לשם. היו שם בדיוק בקטע שגמרו את הבניין, אז היה קטע שמרכיבים דלתות פלדלת. אני רואה פתאום איזה אחד יורד עם מכונית שהוא מרכיב דלתות פלדלת, פתאום הוא קולט את זה שבא איתי את אבי. אבי! משה! מומו! טיפופים על הגב, ריקודים, וואף אתה, ראיתי אותך שנים, כפר עליך, מה קורה, מה עניינים, מה פה, מה שם, שו, שוליים, כיף, כפליים, נע, נעליים, אתם יודעים, כל מיני בטבולי מוח. אמרו, תגיד לי, אבי, מה אתה עושה היום? אמרו, תשמע, אני עובד עירייה. וואלה, עובד 3 שעות בלילה, נהג מסעית,
חבילה, 12,000. אמר לו, זה צריך פרוטקציות להיכנס, תאמין לי, אני עולה, וכל היום אני פנוי וזה חבילת כסף. רבותיי, הייתם צריכים לראות את ההוא כמו האדמור, שככה. אבי, אבי, תתעורר! השתבח שמו לעד, אבל הוא בלי כיפה, איך אומר לו להתעורר? כי מה, הוא חזק אותו? אבי, תתעורר! אתה חייב להתעורר על החיים שלך! ואני מסתכל מהצד, הוא השתבח שמו לעד, ויפתח השם את פי האתון, לך תדע, אולי גם זה מחזיר בתשובה. אולי זה מחזיר בתשובה סמוי, בלי כיפה. אבי, תתעורר! תתעורר, מה להתעורר? אז הוא אומר לו, מה להתעורר? אני איך, אני כולי איך. מה קרה לך? קח עוד עבודה גם ביום. תעשה כסף. אתה חייב. מה קרה לך? נכון שאתה מרוויח טוב, אבל אתה יכול יותר טוב. ולאט לאט תקנה עוד בית, תקנה. אני מסתכל עליו, הוא הביא לי עצבים עד פה. אני עושה לו, תגיד לי. הוא אומר לו, כן, זה הרב שלי. שלום. מה זה, תגיד לי, אתה מניח תפילין? לא, לא. הוא עושה לי, אתה לא, לא, זה כאילו בכלל לא בשבילי. אמרתי לו, שבת? כאילו, איך העזת לשאול? שבת, אתה משוגע. אמרתי לו, אז מה אתה עושה? מה הוא עושה? דוש, מה הוא עושה? תקלח, מה הוא עושה? אמרתי לו, מה? מה איתך? מה, אתה יודע מי היה סבא שלי? מכירים את אלה? אתה יודע מי הייתה סבתא שלי? אמרתי לו, כן, גם סבתא שלי הייתה שרה אמנו. כן, אבל מה איתך? לא, סבא שלי היה צדיק גדול. אמרתי לו, אתה יודע, סבא של אבי היה עשיר גדול. אז מה אתה רוצה ממנו? אתה אומר לו, תתחזק, תתעורר. סבא שלו היה עשיר. רק מה אתה מבין? שמי סבא שלו היה עשיר, זה לא יעזור לו כלום. יכול להיות אתם חורים בגרביים שסבא שלו היה עשיר. מה זה עוזר שסבא שלך היה צדיק ואתה אהבל? פתאום הוא עושה ככה. אבי, אני מאוד ממהר. יש לי פגישה, אני חייב לצאת. אמרתי לו, הבנתי, אח שלי, הבנתי. יש לך פגישה. אתה פשוט לא מבין מה לדבר, אמרתי. אתם מבינים איזה אנשים משוגעים? בענייני עולם הזה, תתעורר! תעבוד! תהיה חזק! תעשה כסף! מגיעים לעולם הבא, תהיה יותר מדי דתי. גם אם אתה שומר, תהיה פרווה. לא צריך להגזים, להיות דוס. פנאט! אני אף פעם בחיים שלי לא הבנתי את השטות הזאת שגורים למילה הזאת, פנאט. מה זה פנאט? אשתך תעשה לך אוכל? אישה שאחרי חתונה עושה חביתה ולא שורפת אותה, זה אשת חיל מי ימצא? משתבח שמו לעד. ואשתך עושה לך חביתה? ואתה אומר, תשמעי, אשתי... טעים, אבל אתה יודעת, חסר מלח, אולי קצת, אתה יודעת, פחות שורף את החביתה, זה היה קצת יותר בלונדיני כזה, אתה יודעת, זה יותר נעים לאכול. את תהיה פנאט. עושה לך אוכל בלי טעם, בלי ריח. מה? את תהיה פנאט. אפשר לאכול את זה גם ככה. בוא נקנה בית ריצוף לפני 700 שנה. בוא נשים עם זה. את תהיה פנאט. חבר'ה, רוצה לקנות אותו חדש? את תהיה פנאט. שיים אותו טריומף לפני 700 שנה. סיים סוסיטה, סבא טייל בקרטוני ישראל, סח שלי. את תהיה פנאט, מה אתה חייב אותו חדש? מהניילונים? חלונות חשמל? קוויק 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 קוויק, לוחת ונסגר? מה אתה צריך? ספר לי. שימו לב, בענייני העולם הזה כולם פנאטים, ברוך השם. מה זה פנאטים? אין דברים כאלה. תבוא, היום בצהריים עשיתי קניות, תבוא לקופאית, הרי הדף יורד, יורד, מגיע לרצפה, עובר את הכביש, עולה במדרגות, זה לא נגמר. כמה יצא בסוף החשבון? מחיר של הכתובה של אמא. סתבח שמו לעד. אתה יודע, ריבונו של עולם. איפה לוקחים משכנתה בשביל לשלם לכם? יש פה איזה בנק קרוב, איזה הלוואה טובה. אתה בא לקופאית ואתה אומר לה, יותר מדי פנאטית פה בחשבון, הכל ככה מדויק, תחפפי קצת, 7,000. אפשר לעשות את זה, פחות 0.1, 70, 700. מה חסר ב-700? זה גם כסף. אח שלי, תוך שנייה אתה רואה שני אנשי ביטחון תופסים אותך, עושים לך בננה מאחורה, אתה מטומטם. תנסה להוריד חצי שקל, נראה אותך גבר.
שקל. תנסה. לא תוכל. בואי נה, זה לא שלי, מה דבל דבר, יש פה סכום, אתה תשנה אותו עד הסוף. כשמגיעים לדברים כאלה, רבותיי, כולם פתאום פנאטים. אני יום אחד, כמה יותר עשירים, זה יותר מסובך. אני לא אשכח את זה בחיים שלי. היה איזה אחד ברמת גן, לא משנה, אני לא אזכיר שמות. יש לו חנות דגים, מאז שאני ילד הייתי קונה אצלו דגים. הייתי בן 6-7, הייתי קונה אצלו דגים. אני כל החיים שהייתי מתעסק עם דגים באקווריום. הייתי קונה אצלו בתור ילד. הוא מכיר אותי מאז שאני ילד. הוא, אשתו, מכירים אותי שנים. אני נכנס, הם מכירים אותי. רבותיי, עובר להם מאז 40 שנה. ואני מגיע לחנות, ואני קונה דגים. והבן אדם וילך האיש הלוך וגדל עד כי גדל מאוד מיליונר ברמות על. אחד היבואנים הגדולים בארץ היום של דגי נוי. מזון לכלבים, כל מיני, מה שאתם חולמים, אקווריומים, ממש, יבואן ענק, מלא כסף. יש לו טירה, לא בית. עשיר ברמות על, ממש, אני אומר לכם, עשיר ברמות על. קניתי דגים ולא התכוונתי שהוא יעשה לי הנחה, אבל אמרתי לו, סלח לי, כן, מה אתה רוצה? תראה, חסר לי, לא זוכר כמה זה, חצי שקל או שקל. אתה יכול, או שאני אביא פעם הבא, או שתוותר לי על זה. רבותיי, בחנות איזה 20 איש, אתם לא מאמינים. מה הוא עשה לי, איך הוא ילבין אותי. חבר'ה, זה לא השוק פה! מה אתם רוצים שאני אפשוט את המכנסיים? הוא אפשוט את המכנסיים בחצי שקל המטומטם הזה, אתם מבינים? מה זה לא השוק? תחזיר את הדגים! לקח לי את השקיות, החזיר אותם למקום. צאתי החוצה, אמרתי, השתבח שבך לאט, ריבונו של עולם, זה הפעם האחרונה שהרגל שלי דרכה פה. תראו איזה פנאט. עזבו עכשיו את כל הסיטואציה שהוא מסכן, אבל בואו תסתכלו למציאות. הבן אדם הזה יכול למות משקל. אני שואל אותך שאלה, בעולם הבא, שיחסר לך שם בשולחן שלך, בוא נאמר שתהיה בגן עדן. תביא לך משהו הכי קטן בשולחן, שולחן חברך מלא ושולחנך חסר. מה אתה הולך לעבור שם? אחים יקרים, השבת הזאת, למשל, קחו דוגמה, זה השבת האחרונה של השנה. בשבת הזאת אדם יכול לתקן את כל השבתות של כל השנה כולה. לא שמרת שבת חס ושלום כל השנה. אבל אתה לא בגדר של אחד שאומר, בשרירות ליבי אלך, ריבונו של עולם, אני יודע שאני על הפנים, אני לא שמרתי שבת. אבל אותו שבת הזאת אני תופס עם השיניים שלי ואני אשמור אותה ואני רוצה לתקן את השבתות האלה שהיו אבל אני רוצה גם להמשיך לשמור הלאה. הקדוש ברוך הוא מסתכל, נשק לך את המצח, הוא מכפר לך על כל השנה, כי אתה הבנת, כי אתה קלטת שהיית לא בסדר, כי אתה לא בגדר של מכסה פשעיו לא יצליח, כי אתה בגדר של מודה ועוזב ירוחם. ראש השנה מתקרב בצעדי ענק, יש לנו שבת אחרונה, זהו, שבוע הבא, אנחנו ביום הדין, זהו, שם הולכים לחתום רבותיי שנה שלמה, אם נמשיך להסתובב עם סמרטוטים על הפרצוף או לא. אתם מבינים את זה? רוצים לעשות לנו סגר עוד פעם, רוצים להרוס לנו את החגים לגמרי. יש להם מגמה, זה אין פה ספק, אמרתי לכם כבר מזמן את זה. הם דיברו כבר לפני 3 חודשים על זה שהם רוצים לסגור בחגים את ה... לפני 3 חודשים, רבותיי, לא היה מצב קטסטרופלי כזה. איך הם צפו מאז ש... הכי מצחיק שבגל הראשון כבר אמרו, יהיה גל שני. נה, אתם חוזי גלים? מה זה, משהו ברומטרי בים שאתם רואים את הגלים? כאילו מה? מה, הכל מתוכנן, הכל מחור פה? רוצים להרוס לנו את התפילה? אבל מי זה רוצים? נכון שיש שליחים רעים. אבל יש מישהו שמחליט על זה שם למעלה, בגלל המעשים שלנו. אולי אנחנו בגדר חס ושלום, כל אחד ישאל את עצמו, אולי אנחנו בגדר חס ושלום של בשרירות ליבי אלך. כל אחד במקומו יש לו איזה קטע של שרירות ליבי. מוכן לקבל את התורה, אבל אתה יודע, עד רף מסוים, עד פה, אבל מי כאן ואין לך, אני כבר לא מוכן. רבותיי, כאן בא הקדוש ברוך הוא ואומר, שמע, אני הולך לרסק אותך. וזה מה שהוא עושה לנו עכשיו. הוא ברסק אותנו. לא רוצה את התפילה שלך, לא רוצה את בית הכנסת שלך. אפילו ביום, רבותיי, אפילו ביום ראש השנה שאתה ממליך אותי, לך מפה אל תמליך אותי. לא רוצה לראות את הפרצוף שלך. בואו נשנה כבר פאזה.
בואו נעשה חישוב מסלול מחדש ונגיד, די! ראש השנה הזה הגיע, אני מקבל ראש קודם כל, לפני השנה. הראש שלי הולך להיות אחרת, אני רוצה כבר להתקרב, אבל באמת, ותאר לי בן ולעובדך, אבל באמת, לא בשטות, לא בשקר. ויפתו בפיהם ובשונם יחזב, ולא. לא! לא בפיוס פתיו כיבדני וליבו רחק ממני, לא! עם הלב והנשמה לבוא להגיד די, אני כבר מישהו אחר, אני חוזר בתשובה. שכאלה חוזר בתשובה צריך לשים כיפה. נו, ומי שיש לו כבר כיפה איך יחזור בתשובה? שיוריד את הכיפה. מה זה החזרה בתשובה? כיפה? טוב, אני חוזר בתשובה, יש לי כיפה, אז אני אשים כובע. והוא שיש לו כובע ישים נוצה בצד. מה זה התשובה? התשובה זה משהו חיצוני? קראו לבבכם ועל בגדיכם, תקרא את הלב שלך. תחליט השבת הזאת אני הולך לעשות אותה כמו שצריך. אני ניגש לאשתי ואני מדבר איתה. אשתי, את רוצה שנה טובה? בואי נתאמץ לכבוד השם. את מבקשת ממנו. אין מישהו שלא מרים העיניים לשמיים. אין מישהו שלא מרים עיניים. אין מושג כזה. אתה רוצה לקבל? צריך גם לתת. בואי נשמור את השבת הזאת. בואי, לא נוסעים שבת אחת. לא... הנה, לא רצינו לשמור שבת, עשו לנו סגר, נתנו לצאת מהבית. היינו כמו איזה עגלים בבית. בואי נעשה את זה בשמחה. בואי נשב בבית ונשמור את השבת. כהלכתה, כמה שאנחנו מבינים. כהלכתה, אנחנו לא יודעים עדיין כהלכתה, הוא עדיין בתחילת הדרך, אבל לפחות מה שאתה יודע. שם פלטה, שעון שבת, אין טלפון, אין פלאפון, אין טלוויזיה, אין רדיו, אין עיתונים. יש אוכל, יש תפילות, יש תהילים, יש דברי תורה, יש שירות ותשבחות. יש! אלוקים! זה מה שיש. לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. אין לנו מושג מה זה תשובה של יהודים. יש לנו מושג מה זה שהקדוש ברוך הוא רואה יהודי אחד שעושה צעד לכבודו. אין לנו מושג. תשובה אמיתית, מלב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. שאדם בא שם את הלב שלו על השולחן. אין מחיצות ביני לבך, ריבונו של עולם. הנה, אני שם את כל ליבי לפניך. ומלתם עורלת לבבכם ועורפכם לא תקשו עוד, אומר הפסוק. מה כתוב פסוק אחר? ומל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעיך. רגע, אז מי מל? מי המועל? הרב מחפוד או הרב פרידמן? פה כתוב ומל השם אלוקיך את לבבך, פה כתוב ומלתם עורלת לבבכם. מי המול? יש עורלת הלב, עורלה. עורלה זה אטימות. מי אסיר את זה? אמרתם, מלתם עורלת לבבכם. אתה תתחיל. אתה תמול. את הקצת שאתה מסוגל. אתה לא יכול הרבה. רק תעשה פתח כפתחו של מחט. ומעל השם אלוקיך את לבבך. אני אעשה לך את המילה. אני יכול לפתוח לך עד הסוף. פתחו לי פתח! רק פתח מפולש, שיהיה אמיתי מצד לצד. לא פתח שתקוע באמצע. כן, אתה יודע, עד פה, אבל יותר מזה, אתה לא יכול. אופה. פה סגרת את הדלת. כל דודי דופק פתחי לי! איפה הוא דופק? על הלב הוא דופק. פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. אומר הזוהר הקדוש, תראה כמה השם מחבב אותנו, לא זז מחבבן, עד שקרן אחותי, עד שקרן יונתי, עד שקרן תמתי. תראו איזה ביטויים של חיבה. ואנחנו לעומתו. פתח לי. פשטתי את קוטונתי, חייל בשינה, לא שם עכשיו התקלחתי. תבוא שבוע הבא. רחצתי את רגליי חכת ענפים. פעם אחרת. עד שהתעוררת לפתוח את הדלת לקדוש ברוך הוא בימים האלה שהוא נמצא בשדה, פתחתי אני לדודי ודודי חמק עבר. עד שפתחת הוא כבר הלך. הפסדת את המומנט. שבת אחת, מכירת סוף עונה. שבת אחת, שנה שלמה. אתם קולטים? מה הולך כאן? מי זה הפתי הזה שלא יעשה כזה, כזה עוד עסקה גדולה? לא משנה באיזה דרגה אתה. דרגה של חרדי, חילוני, לא יודע מה אתה. שבת הזאת אני שומר, ובעזרת השם זה יהיה קרש קפיצה להמשיך לשמור עוד שבתות הלאה. ואם אתה חרדי, השבת הזאת יותר, יותר במאמץ, יותר בהקפדה יתרה.
יותר לשימת לב על כל פרט, בבורר, בסוחד, בתוכן, כל דבר לשים על עצמי לב. להחמיר על עצמי, אני רוצה יותר, להראות לקדוש ברוך הוא, אני רוצה אותך. לא להיות בגדר של שרירות ליבי. עושה מה בא לי, עזוב אותי. אין לי אדונים, אין מי יגיד לי, מי אומר לו מה תעשה ואין מי אומר לו מה תפעל. כוח התשובה הוא גדול ונורא. כוח התשובה הוא גדול ונורא, תדעו לכם, אחים יקרים. והקדוש ברוך הוא פותח יד בתשובה לקבל פושעים וחטאים. וגם מי שהיה בגדר שלא יובה השם סלוח לו. מתי עד לא יבוא השם סלוח לו? שהוא ממשיך בדרך הזאת. אבל תארו לעצמכם אחד שכל הזמן אמר שרירות ליבי, שרירות ליבי, שרירות ליבי. והיום בא, ישב בשיעור, אמר וואלה, הוא צודק, כמה זה נכון. והוא עושה תשובה, השם קופץ עליו בחיבוק יותר מכל אחד אחר. סוף סוף. הוא חזר הביתה. הבן שלי חזר הביתה. הבן שלי חזר הביתה לאבא. הקדוש ברוך הוא מחכה, מצפה. איזה אבא? ראיתם פעם אבא שלא מצפה שאבא של בן שלו יחזור הביתה? אתם שמעתם על, זוכרים את גלעד שליט? גלעד שליט חזר הביתה אחרי כמה? 17 שנה? משהו כזה? כמה? איך קראו לו? לא? 5-6 שנים? עכשיו תארו לעצמכם, אני שואל אתכם, אבא שלכם, אבא שלו חיכה לו? וואו! כולה 5 שנים. כולה אני אומר, אה? וואו. רון ארד, מי יודע מה נעשה איתו? לא יודעים אם הוא חי בכלל. איזה ציפייה של ההורים שלו לראות אותו אפילו חס ושלום, שהביאו רק את הארון אפילו. לדעת מה קורה. יש אנשים שהקדוש ברוך הוא מחכה להם כבר 40 שנה, 50 שנה, 60 שנה, 70 שנה. תשב האנוש עד דקה. מה זה עד דקה? השם יושב ומצפה לו עד דכדוכה של נפש. יעני, הוא בבית חולים, עכשיו זה עושה טודוד. טודוד. אני סיפרתי לכם, אני לא יודע אם אתם זוכרים. יש לי תלמיד אחד שהיה גר פה במונוסון, היה מגיע פה בזמנו, לפני איזה 20 שנה, 15 שנה, היה מגיע לפה לשיעורים בימי חמישי. אחרי שהוא עבר דירה ממונוסון אלינו לשכונה, ועכשיו הוא עבר לגור בבית שמש, קוראים לו ארז, השם ישמע אותו. יהודי צדיק, ירא שמיים, נשמה טובה. יהודי יקר, אינסטלטור, הוא עשה לנו בישיבה את כל העבודות של האינסטלציה, תרם לישיבה את כל החפירות, את כל הזה, השם ישמע אותו. ממש בעל חסד, יהודי נשמה טובה. הוא יום אחד בא אליי לישיבה, הרב, מה קרה? אבא שלו, קראו לו אורי. אבא שלו, רבותי, יהודי בן 60 ו... צעיר, עושה הליכות כל יום, הליכות עולם לא, הליכות, ספורט, בריא, לא מעשן, לא כלום, רזה, בריא. פתאום הבן אדם מתמוטט, בית חולים, 3 חודשים בבית חולים, צמח. יום אחד הוא בא לישיבה, הרב, הוא התקשר אליי לפני עשרה, הוא אומר לי, הרב, אבא שלו במצב כזה וכזה, לא יודעים מה יהיה איתו. מה הרב אומר? הם אומרים שכל רגע הוא יכול ללכת מהעולם. אולי נעשה איתו וידוי לפני שהוא הולך. אמרתי לו, כן, ודאי. ואז הוא השליך עליי את הפצצה. קשה לי מאוד המצבים האלה. אני מאוד רגיש. קשה לי. אני רואה ברית מילה, איך שעושים את הברית, אני ישר מתעלף. כשאני סנדק, אני סוגר את העיניים ככה. אני לא יכול. אבל אני לא יכול להגיד לו, לא, זה ארז. זה בן אדם שעזר הרבה, בן אדם חשוב לי מאוד. אמרתי לו, ארז, אני בא איתך. הוא בא עם המסעית שלו הגדולה, הוא מוטנדר הענק, נסעתי איתו לבית חולים וולפסון. אנחנו מגיעים, רבותיי, עולים במעליות, אני נכנס לחדר, אני רואה בן אדם שוכב על מיטה, מקל, רזה, אתה לא רואה כלום, עצמות. שוכב על מיטה ככה, חובר למכונות, דו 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 דו, כל מיני צפצופים. אומרים לי, מה אתה בא לעשות איתו? הוא לא מדבר, לא שומע, לא רואה. תכף נראה. אחות של ארז, חילונית, עומדת שם מסתכלת. אני ניגש לו ליד האוזן ואני אומר לו, אורי, שלום.
אני באתי לזכות אותך, לעשות איתך וידוי. הרמב״ם אומר, יש מצווה להתוודות עם החולה קודם אותו. ותגיד לחולה ככה, אל תפחד מהוידוי. זה כמו שיש כאלה, אמרתי לכם כרגע. הם מפחדים מהכללות. יש כאלה מפחדים מהוידוי, אומר, אם הוא יתוודא, זה וידוי לפני המוות, אז אחרי זה בטח ישר, מלאך המטרה שיתוודא, אתה ייקח אותך. אני יודע מה זה פה, מה זה השטויות האלה? הוידוי לא הורג, מוידוי לא מתים. יש כאלה גם הורים, אומרים לבן שלו, אל תעלה חזן, אל תגיד קדיש, אל תהרוג את אבא שלך. אני אומר, מה אתה מפגר, אתה... מה שמשבחים את השם זה יהרוג אותך, איפה הבאתם את השטויות? אנשים לא נורמליים, יש להם אמונות, אתה יודע איפה זה הגיע? קשקושי. הרמב״ם אומר, תגיד לחולה ככה, תתוודא שלא כל המתוודים, תקשיבו טוב למילים, תראו איזה מילים של רמב״ם, לא כל המתוודים מתים, ולא כל המתים מתוודים. תדע לך, לא כל מי שמתוודא מת, אבל תדע לך, עוד יותר גרוע, יש כאלה, לא כל המתים מתוודים, וזה הכי גרוע. בן אדם מת בלי וידוי, אתם לא יודעים איזה הפסד זה. בן אדם שמת בלי וידוי זה הפסד. אם הוא התוודא לפני המוות שלו, רבותיי, לא מסתירים לו עבירה אחת מכל העבירות שלו, אתם קולטים על מה מדובר? דבר לאומן. לא כל אחד זוכר את זה. אמרתי לו, אורי, לא כל המתים מתוודים, הם מסתכלים שאני מדבר איתו, הם חושבים שאני משוגע. ולא כל המתוודים מתים. אורי, תקשיב טוב, אני קורא עכשיו קריאת שמה. ווידוי, בעזרת השם, השם יעזור שתהיה בריא. אבל גם חלילה, אם לא, עזבת את העולם עם תשובה. רבותיי, אחות שלו נתת צרכה, כל הבית חולים זז. אתם לא מאמינים. איך שאני מסיים להגיד לו את זה, הבן אדם מסובב את הראש אליי, פותח את העיניים, מסתכל עליי ככה. קראתי קריאת שמה. מתחילה ועד הסוף. אמרתי וידוי מילה במילה. ירד לי דמעות. סיימתי, הבן אדם מחזיר את הראש לאמצע, סגר את העיניים, אחרי כמה שעות הוא נפטר. אחות שלו נתת צרכה, כל הביטחונים זז. היא אומרת לי, שלוש חודשים הוא לא הזיז את הראש. הוא מסתובב לך, פתח את העיניים. מה זה? אמרתי לה, את רואה? שומע? לא מבין. עובדה, הוא שומע. מי שצמח שומע, מבין. מת שומע. הוא שומע, הוא מבין, הוא לא יכול להגיב. הנשמה שלו שומעת הכל. המת, בר מינה נפטר, הוא נמצא בחדר, הוא רואה את כל מי שנמצא שם. אתם יכולים לשמוע את זה גם מהאנשים שהיו להם מוות קליני, מספרים לך את זה. אני נמצא שם, אני רואה את כולם, אני רואה איך הם בוכים, אני מעל הגופה, אני מרגיש שלווה נוראה, וכואב לי שהם בוכים, אני רוצה לדבר איתם, אני לא מסוגל, אני לא מצליח, כי זהו, הוא מבחוץ. אתם מבינים על מה מדובר? הבן אדם הזה עולה לשמיים, ואומר, וואלה, הבן שלי, הדוס הזה, שיחק אותה לאבא שלו, תראה, הביא רב, עשה לי וידוי, תראה מה זה, ניקה אותי, ניקה אותי. אנשים אומרים, אללה, תאמין לי, אני לא יודע מה לעשות, איזה מכה נפל עליי, הבן שלי חזר בתשובה. היה איזה מישהו, פעם בא לעבודה. בא בבוקר, מה תשאל, מה קרה? מה קרה, אחי? אל תשאל, מה קרה? הבן שלי חזר בתשובה, אומר לו, לא! יו, איזה כפרת עוונות, הוא אומר לו. ממש כפרת עוונות. אחרי שבועיים, אומר לו, מה קרה בבנק שלי? אומר לו, לא! זה ממש כפרת עוונות. אחרי כמה זמן, אומר לו, אשתי חזרה בתשובה. אומר לו, תגיד לי, בדקת את המזוזות בבית? אתם מבינים את התפיסה? שוגע. חבר'ה, מי שחוזר בתשובה זה לא משוגע. מי שלא חוזר בתשובה זה משוגע. אם היה עכשיו רבותיי מבצע בבנק, אני אומר לך, אפילו בתור בדיחה זה מצחיק להגיד את זה. להגיד את הבדיחה הזאת זה בדיחה. הבנק אומר לך, אדוני, אם אתה בא לנהל הבנק ואתה אומר לו, תשמע, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו, דופי, דקחנו, הלוואות, לא יחזרנו, וואלה, אין יותר. המנהל אומר לך, אדוני, אתה רואה את המינוס, כמה יש לך מינוס 600,000, אני שם לך קו למעלה. פלוס. אני מבטיח לכם, עם הקורונה, בלי מסכות, נכנסים לבנק, שוברים את הראש, עם הראש את הזכוכית. נכנסים, ועושים את הוידוי. אתה רואה את כולם, שומשו, פגשו, כזה. מה אתם עושים? מה אתה משוגע? כסף! תאמינו לי שזה מגיע לכסף, פתאום כולם חכמים, פתאום אבי תתעורר, פתאום... מה קרה? כסף. כסף! עולם הבא, רבותיי, זה לא כסף. שם הולכים בלי גרביים, בלי נעליים, לא עושים לך פדיקור מניקור לפני זה. לא עושים כלום. אתה עולה למעלה עם כלום מבחינת העולם הזה. מה אתה לוקח? רק תורה ומצוות ומעשים טובים. עכשיו תספר לי.
אם היה לך הזדמנות לעשות לפני זה וידוי ולא עשית, איזה צער יש לך שם. אם היה לך הזדמנות לשמור שבת אחת ולא שמרת. מישהו קרא לך למניין ועשית לו. עזוב אותי. איזה אחד אמר לך בוא תניח תפילין. אח שלי, גם שערות לקרוע מהראש שלך לא יהיה לך. אני לא אומר את זה בשביל להיים או להפחיד. זה מציאות, אח שלי, זה מציאות. אני רוצה לתת לכם את הדוגמה שאני תמיד אוהב לתת. היה פעם סיפור אמיתי, סיפור אמיתי, תקשיבו. היה בן אדם אחד, אספר לכם שתי סיפורים. זה הבן שלי, אבינועם, שיהיה בריא, סיפר לי. זה חבר של חבר שלו. הוא היה עובד שחור הרבה, והיה מביא הרבה כסף. הוא החביא כסף בתוך הספה. תקשיבו טוב, בתוך הספה הוא החביא כסף. הוא החביא שם $3 מיליון. במשך שנים הוא אסף. יום אחד הוא בא לפתוח את הספה ולהשתמש. אתם יודעים מה הוא ראה? האש אכל לו את כל הדולרים, והכל נשאר הרימה של חול. אתם יודעים מה קרה לו? עכשיו בית משוגעים, הוא מאושפז. הוא יצא מדעת שלו לגמרי. $3 מיליון, לא משמע כלום. אני אשאל אתכם שאלה, אם על כסף קורה כך לבן אדם, מה אתם מספרים? אני אספר לכם עוד סיפור, אמיתי שהיה. בן אדם אחד לקח לוטו ומילה. וואלף, רבותיי, אנשים לוקחים תורמים כסף בבית כנסת. בית כנסת, יש בתי כנסת. רבי אליעזר פאפו כותב, מי שתורם כסף לבתי כנסת, שהם עומדים סגורים, אומר, הכסף שלו זה לא נקרא צדקה בכלל. יש בתי כנסת, אני מכיר אותם, יש להם בבנק $1.5 מיליון. 700,000, הם לא עושים עם זה כלום. שיעור תורה אחד אין להם, הדלתות שלהם סגורות. מי שתורם שם כסף, רבותיי, זה כאילו לקח את הכסף וזרקת לפח. פה אתה תורם לישיבה שהמקום הזה עובד יום ולילה עם תורה. יום ולילה, עם נוער ועם מבוגרים, עם מי שאתה רק רוצה. ועם השיעורים, ועם הזיכוי הרבים, ועם העלונים. אנחנו הרי כל עצמם דוחפים קדימה, אנחנו לא יושבים בשקט, אתם רואים אותנו. אז אני אומר, רבותיי, שכל אחד יראה. עסקת החיים שלך, אתה יכול לחלק את זה, זה לא ביום אחד שנה 500 שקל, אתה מחלק את זה, אתה לא מרגיש את זה. ואני אומר לכם רבותיי, תשאלו את האנשים. מי שלקח ברכת השנה, אומרים לי, הרב, אתה לא מאמין. אנשים לקחו חודשים בישיבה, אתם יכולים לשאול אותם. אנחנו צריכים להביא לכם פעם בכתוב. זה לקח חודש תשרה בישיבה, זה לקח חודש שבן. כל אחד באותו חודש שהוא לקח, קרה לו נס, זה התחתן בחודש הזה, זה נולד לו בן בחודש הזה. אתם לא מאמינים, זה פשוט מטורף. זה ממש לראות בעיניים את הקדוש ברוך הוא. שכל אחד יעשה מאמץ, ומי שעושה מאמץ לכבוד השם, זוכה.